חדשות ספורט, יום רביעי 10 באוגוסט. רשמית ברק אברמוב הוא הרוכש של ביתר ירושלים ומחליף את משה חוריג. נאחל המון בהצלחה לאיש האדיר והמצוין הזה שהוא הרוכש של ביתר ירושלים, ברק אברמוב. ביתר ירושלים צפויה לעבור בבקרה התקציבית. כדורגל, מכבי חיפה העפילה לשלב הפלייאוף של ליגת האלופות למרות הפסד במשחק הגומלין 0-2 לאפולון לימסול בקפריסין. כבשו לאפולון לימסול בניצחון שלה אתמול במשחק הגומלין 2-0, כבשו לאפולון לימסול במחצית הראשונה אוגנדה וקול. מכבי חיפה העפילה לשלב הפלייאוף של ליגת האלופות כי במשחק הקודם בסמי עופר בחיפה מכבי חיפה ניצחה 4-0 את אפולון לימסול משערים משער עצמי מצמד של אלי מוחמד ושער של שירי. אז בסיכום שני המשחקים, מכבי חיפה 4 אפולון לימסול 2. מכבי חיפה תפגוש בשלב הפלייאוף של ליגת האלופות הכוכב האדום בלגד, כאשר המשחק הראשון בעוד שבוע בסמי עופר בחיפה וגומלין בעוד שבועיים בבלגרד. מכבי חיפה מול הכוכב האדום בלגד, פלייאוף ליגת האלופות, כאשר המשחק הראשון כאמור בסמי עופר בחיפה. נאחל בהצלחה למכבי.